בכבוד צריך לכבד כל עם ישראל, כי הכבוד הוא בשורשו לכבד את הצלם אלוה ששורה על כל יהודי ויהודי. כל אחד מעם ישראל יש לו צלם. כשאדם מבזה חס ושלום בעם ישראל, הוא מבזה את הצלם. כולם חושבים, עושים כל מיני דברים בשביל לבטל צרות ובעיות ומחלות ואסונות, ומקבלים קבלות, וכולם צועקים על כל העניינים כולם. הדבר היחידי שיבטל כל הצרות, כל האיסורים, כל המחלות, כל הבעיות, זה רק שיכבדו אחד לשני. כי רבי עקיבא אמר, ואהבת לרעך כמוך, בנדרים בפרק ט' הלכה ד' בירושלמי, ובשבת בדף למד א' עמוד א', כלמה דסניח לחברך לתעביד. זה כלל גדול בתורה, זה כל התורה כולה, כי הדרך לאהבת ישראל זה שמכבדים הצלם אלוה של כל אחד, של כולם, שזה לכבד כל יהודי ולאהוב כל יהודי. רק על ידי זה מתגלה כבוד השם ברוך הוא. אי אפשר לכבד השם ברוך הוא ואת התורה מבלי שיכבדו ויאהבו לכל ישראל, שזה למעלה מן הכל. לידי שכולנו נכבד לצלם, נכבד לצלם אלוה שהשם ברוך הוא נתן בתוכנו, יהודים קדושים, עם הקודש, עם הנבחר, שנכבד כל אחד בעם ישראל, כל אחד ואחד, כל יהודי, ונאהב את כולם ונכבד לכולם. על ידי זה ובזכות זה השם ברוך הוא יחזיר את הכבוד לבית המקדש, שיתקיים מה שנאמר, שזה מי זה מלך הכבוד, השם מלך הכבוד צלה, הוא מלך הכבוד, שיראו כולם את הכבוד, איך הוא חוזר לירושלים, איך הוא חוזר לבית המקדש. ושנדע וכל לכות אסחבר.